חבר הכנסת שלמה קרעי, הליכוד, שלום. שלום לדב. בוא נדבר על הכנסת חוזרת, מושב השני של הכנסת ה-24, כנס החורף. אתם עדיין באופוזיציה, האופוזיציה שאני אומר, הליכוד והסיעות החרדיות, לא שותפים. אתה אומר עדיין שותפים. באופוזיציה, כי אתה לא, עדיין מריח שזה כן, כבר זה הולך סמנטיקה יפה, כן, אבל התכוונתי שאתם עדיין באופוזיציה, לא חברים בוועדות הגבוהות, וכשאמרתי אופוזיציה, התכוונתי ליכוד וסיעות חרדיות, פשוט לא נותנים שמות, לא חלק מהמשחק הזה. זה אחד הכלים הפרלמנטריים שיש לנו ביד, ואמרתי את זה ליועצת המשפטית לכנסת בדיון שהיה, זה שהם לא מאפשרים לנו עכשיו גם זכות הצבעה, בגלל שלא מסרנו שמות לוועדות, זו רמיסת הדמוקרטיה. כי זה לא סיעה אחת, למרות שבתקנון מופיע שאחרי 60 יום לא תהיה זכות אז הצבעה. אז איפה רמיסת הדמוקרטיה? אם זה כתוב בתקנון. לא, אבל התקנון מתכוון, והוא מדבר שם על סיעה שלא מסרה, כדי שסיעה לא תתעצל מלמסור. אבל כאשר האופוזיציה אומרת, הקואליציה דורסת אותנו, ויש גם אסמכתאות לזה, רואים את הדריסה גם בוועדת הכספים, בוועדות המרכזיות, כאשר האופוזיציה אומרת, אנחנו לא יכולים לשתף פעולה עם הרמיסה הזו. עם זה שאתם דורסים עלינו עם המגף, אנחנו לא ניתן לכם לעשות הסיבוב וגם לשתף פעולה איתכם. אז מה הפתרון לכך? מה אתה מצפה שהיועץ המשפטי לממשלה, לכנסת, מה יגיד? שכן יש לנו זכות הצבעה, כי זה לא סיעה אחת שמתעצלת מלהעביר. יש כאן אופוזיציה שלמה, חצי מהעם, שהמנדטים שלו בחלקם גם נגנבו ואיתם הקימו את ממשלת ההונאה הזו. האופוזיציה משתמשת בכלי הזה שהיא לא משתפת פעולה בגלל הרמיסה. זה לא משהו שמתוך העצלות, זה לא משהו שהוא מתוך איזשהו סכסוך פנימי בתוך הסיעה הזו. יש כאן חצי מהעם שאומר, דורסים אותי, אני לא מוכן לשתף פעולה. וכשהייעוץ המשפטי לא יבוא ויעמוד לצידנו ויגיד, במקרה כזה אתם כן יכולים להצביע, כי זה מקרה שלא עליו דיבר אבל גם בגץ, הגעתם עד לבגץ, חברי מפלגתך, לא הליכוד, לא סיעת הליכוד, אבל חברי המפלגה שלך הלכו לבגץ. גם שם לא נתנו לכם את הפתרון שאתה מבקש אותו. אני, קודם כל, הם לא ביקשו את העניין הזה. אני אקדים ויאמר שבגץ בעיניי לא רלוונטי בכלל לסוגיה הזו. בגץ הוא לא הגננת של הרשות המחוקקת. בגץ, אם כבר הוא נמצא ברמה יותר נמוכה מהרשות המחוקקת, נבחרי הציבור. אז למה החברים שלך ניגשו אליו? למה? תשאל אותם. אני התנגדתי ואני חושב שזה לא היה נכון וזה גם לא הועיל בשום דבר. בגץ כאילו כיסה את עצמו עם אמירה נו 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 לקואליציה, תעשו משהו קצת יותר טוב. הם עשו טעות החברים שלך שניגשו לבגץ בעניין הזה שאתם בליכוד כל הזמן אומרים שאתם לא צריכים לשתף את בגץ בהתערבות של הכנסת, והנה אתם כשאתם יושבים עכשיו באופוזיציה הולכים ומשתפים את בגץ. כי אנשים פרטיים אפשר ללכת לבגץ. גם אני הלכתי לבגץ עם הסיפור, עם העניין מנהלי בוועדת הבחירות המרכזית שלא רצו לתת לנו חומר ומידע שהיינו צריכים בבחירות לפני הקודמות. אבל בעניין הזה, כשזה עניין פנימי של הרשות המחוקקת, זה לא עניין מנהלי, אני חושב שזו הייתה טעות. לא צריך ללכת לבגץ על עניינים שקשורים לסדרי הדיון ולעניינים בתוך הרשות מתי המחוקקת. מתי המחלוקת הזו בין קואליציה לאופוזיציה תיפטר בכנס חורף הקרוב? זה יסתיים? אתם תהיו חברים קבועים? כשהקואליציה תחליט שהיא מתחילה לשחק את המשחק לפי הכללים שהיו נהוגים עד היום, והם יודעים את זה היטב. העלינו את זה גם בוועדת הכנסת. אלקין אפילו כתב מסמך בוואטסאפ איך קואליציה צריכה להתנהג לאופוזיציה, והוא הפר את זה ברגל גסה. כשהקואליציה תבין, ואני אגיד לך, הם הרי עושים את זה, לא סתם. הם, כל הדריסה והרמיסה שלהם היא בסוף מיקדנו אותה בוועדת הכספים, כן. ששם הם צריכים רוב מוחלט כדי שלא יקום. זאת אומרת שאחרי שיעבירו את התקציב בחודש נובמבר, לא הדברים יסתדרו? להם לא תהיה בעיה. לכם? הדברים יסתדרו, אז אחרי התקציב? ברגע שהם יפסיקו לרמוס ויתנו את הייצוג ההולם לחצי מהעם שהאופוזיציה מייצגת אותו, אז כן, אנחנו נשתף פעולה. זאת אומרת, כנראה אנחנו נראה את זה עד חודש נובמבר. כתם בא לי מחה על הדמוקרטיה, שכדי להעביר תקציב וכדי לא להיסחט על ידי חברי קואליציה כאלו ואחרים, הם החליטו לרמוס את האופוזיציה ולרמוס את הצינם. טוב, בינתיים אתם לא חברים, אמרנו, קבועים בוועדות, אבל אתם כן מגיעים ומשתתפים בחלק מהוועדות, לדון, לדבר, אבל לא להצביע. ואתה נכנס לוועדות, יוצא מוועדה, בואו נדבר על ועדת הכספים שדנה במס הגודש, על כניסה לאזור גוש דן, טבעות, כל מי שרוצה להיכנס ישלם כסף, עם רכב כמובן. אנחנו מגיעים לכל הוועדות, מגישים, אני מגיש מאות הסתייגויות, אנחנו לא ניתן להם להעביר תקציב כל כך פוגעני שפוגע בחלשים ובפריפריה, בלי שאנחנו נלחם על כך ונאבק על כך. והבאת דוגמה מצוינת, היום מס הגודש שעולה לדיון בוועדת הכספים, מה זה המס הזה? המס הזה אומר
תושבי פריפריה שאין להם תחבורה ציבורית יעילה, לא יכולים, תושב דימונה אין לו תחבורה ציבורית באמת טובה לתל אביב, אם הוא עובד בתל אביב או באזור המרכז, יצטרך לשלם אם הוא בא עם רכבו מס גודש, מס כניסה כן. למדינת תל אביב. ותושבי מדינת תל אביב, בתוך הטבעות שלהם, שלהם יש את התחבורה הציבורית הטובה ביותר בארץ, הם ייסעו בלי לשלם מס גודש בתוך תל אביב, תושב תל אביב יכול לנסוע כמה שהוא רוצה, כל היום להעמיס את הכבישים גם שם. גם לעבור מטבעת לטבעת? לעבור מטבעת לטבעת, הם ישלמו. מטבעת חיצונית לטבעת פנימית הם כן. משלמים. אבל תושב טבעת פנימית, למה שלא ישלם מס גודש? הרי לא יש את המטרו, ולא יש את הרכבת הקלה, ולא יש את התחבורה ושבילי האופניים, והתחבורה הציבורית הטובה ביותר בארץ, שמי הרי מממן את כל זה? כן, הפריפריה. אבל בוא נחשוב רגע, אם תושב תל אביב יצטרך לשלם מס גודש, הוא ישלם מס באופן קבוע כל לא, יום. לא, הוא יישא עם הרכב. אם הוא נוסע, אני הצעתי במקום... כל הנעה של רכב? לא כל הנעה, אז אפשר לעשות כל מעבר בין שתי נקודות ציון. כן, או לשים איזושהי מצלמה בין נקודה מסוימת. עברת, נסעת בכביש הזה, עברת את הנקודות מדינת ציון. מדינת ישראל האלה. ערוכה לפרוצדורה כזו? בוודאי, אם היא יכולה להיערך לשערי כניסה, הרי מה זה שערי כניסה? זה המון המון מצלמות כן. והמון נקודות כניסה. היא ערוכה גם למקטעים, כמו בכביש 6. עוברים מקטע, אתה משלם פר מקטע. במקום הדבר האבסורדי הזה, שתושב תל אביב יכול לנסוע כל היום ברכב שלו, במקום לנסוע בתחבורה הציבורית המעולה שיש לו, והוא לא ישלם, אבל אני, כשאני מגיע מהעוטף עזה, אני צריך לשלם את המס על שלושת הטבעות, כאלו שמגיעים לטיפולים רפואיים, סטודנטים שמגיעים ללמוד, כאלו שמרכזי התעסוקה שלהם במרכז, כי עדיין אין מרכזי תעסוקה מספיק טובים בפריפריה. אז במקום, אז הדבר הזה הוא אבסורד, ואני מאוד מאוד מקווה שהחלק מחברי הקואליציה שהם באמת, אם יש להם איזושהי נגיעה חברתית, לא יאפשרו לדבר הזה לעבור. אגב, לא רק תושבי הפריפריה מממנים את מדינת תל אביב, לא רק בעניינים האלה, גם המטרו, 75 מיליארד שקל שבא מתקציב המדינה, מי זה מממן את תקציב המדינה? זה כל מדינת ישראל. כן. ושוב, אתה רואה את העיוות הזה שתושבי פריפריה משלמים מיסים, מס גודש, מיסים כלליים, כדי לממן יותר הקצאות ומשאבים. אז מה הפתרון שלך לעניין הזה? כי באה ממשלה חדשה, אומרת, אנחנו רוצים להתמודד עם הפקקים. יפה. זה הפתרון שלנו, לא עשו כלום עד עכשיו. אז אני אגיד לך, כל עוד אין תחבורה ציבורית מספיק יעילה מהפריפריה למרכז, תושב פריפריה שחוצה את גבולות הטבעת החיצונית, בכל יום לא ישלם, יהיה פטור ממס גודש. מי ישלם מס גודש? תושבי הטבעות הפנימיות שעוברים מטבעת לטבעת, או שנוסעים באותה טבעת שלהם, הם ישלמו פר מקטע. אולי הפתרון הוא לעשות תחבורה ציבורית טובה גם מדימונה בוודאי. או מטפזה? לא, אמרתי, כל עוד אין שם. וכמו שאנחנו מכירים את ההתנהלות ואת כל הביורוקרטיה של מדינת ישראל, ייקח הרבה שנים עד שתהיה תחבורה ציבורית באמת יעילה מכל מקום לכל מקום במדינת ישראל. עד אז, כשנגיע למצב הזה, נוכל, כבר לא נצטרך מס גודש, כי אנשים באמת ייסעו בתחבורה הציבורית. הרי מי רוצה לנהוג 3-4 שעות נסיעה במקום לנסוע ברכבת באופן מהיר ויעיל להגיע לעבודה? טוב, הזכרנו את זה שהתקציב צפוי לעבור בחודש נובמבר, הדיונים, אתה צודק שהוא צפוי לעבור, כי כל מי שרוצה להשיג משהו מתוך הקואליציה הזה מקבל את כל מה שהוא רוצה. פנסיות תקציביות שמנות ומנופחות לגנץ, מס עבאס, נורווגים, שרים בלי תיק. בסוף שאנחנו מסתכלים על הקואליציה, יש לה רוב לעומת האופוזיציה, ולכן הוא צפוי לעבור גם. זה רוב דחוק, אבל כדי לרצות כל חלק וחלק בקואליציה הזו, מוכנים לתת כל דבר לכל מי שרוצה. ורק הפריפריה, אלה שאת הנציגים שלה השאירו באופוזיציה והחרימו חצי מהעם בגלל שנאה לאיש אחד לנתניהו. כן, אבל זה יקרה כאמור בחודש נובמבר. מה יקרה עד אז? אולי גם אחרי? נמשיך לראות את האופוזיציה עושה חיים לא פשוטים לקואליציה, לילות לבנים. נחזור לזה בשבוע הבא? תראה, אני חושב שזה מה שצריך לעשות. אני, אם היית שואל אותי, אנחנו צריכים להגיע בהמוננו לחוליה החלשה, שזה ועדת הכספים, להגיע עשרות חברי כנסת, ולא לאפשר שם לפרקים פוגעניים בתקציב לעבור. זה צריך להימשך. דעתו של חבר הכנסת שלמה קרעי התקבלה? זה משהו שיקרה? אני מניח שתהיה ישיבת סיעה בשבוע הבא. אמרתי את הדברים ושמעתי מה שנקרא מלמולי הסכמה מכמה חברים בסיעה. דיברתי על זה גם עם מרכז האופוזיציה יריב לוין, והדברים יגיעו לדיון בישיבת הסיעה. אני חושב שככה אנחנו צריכים להתנהל מול הקואליציה הדורסנית הזו. ושיתופי פעולה יהיו? בענייני חקיקה מסוים, אתה יודע, לאורך השנים ראינו, ברגע שאתם יוצאים החוצה מהמליאה, אתם חברים, אתם מעבירים חוקים, גם כשאתם נכנסים פנימה,
לעיני המצלמות יש את הצעקות, ואתה יודע, את הריבים האלו הפוליטיים, אבל בסופו של דבר, יהיו שיתופי פעולה? אני מניח שכן. דברים, שיתופי פעולה בנושאים שהם עמודי היסוד של הממשלה, כמו תקציב, כמו חוק ההסדרים, כמו דברים כאלו שהם המאבק שלנו כאופוזיציה כדי להפיל את הממשלה, בזה כמובן לא יהיו שיתופי פעולה, אבל בנושאים ענייניים חברתיים, אני מאוד מקווה שכן. בינתיים עד היום הקואליציה לא הסכימה לשתף פעולה, היא הפילה כמעט את כל החוקים שלנו בוועדת שרים, גם חוקים כאלו כמו למשל ביטול עמלת פירעון מוקדם על המשכנתה, שהיו חתומים עליה הרבה חברי כנסת מהקואליציה בזמנו, ועכשיו הם הצביעו נגד. כן. כשהקואליציה תהפוך להיות עניינית, אנחנו גם נהיה דיברנו על הרוב הדחוק הזה של הקואליציה. אתם מנסים לשנות את דעתם של חברי הכנסת. אתה יודע, כל האצבע היא חשובה. אנחנו שומעים את חברת הכנסת רינאוי זועבי ממרץ, שאומרת שהיא נותנת ציון אפס לממשלה בענייני הקורונה ובטיפול בחברה הערבית. אין פה ניסיון שלכם בליכוד לנסות לשנות את דעתה שתצביע נגד, שתהיה נגד? כולם שם בקואליציה מדברים גבוהה גבוהה. גם בוועדת הכספים אתה שומע חברי כנסת מהקואליציה שמתנגדים ולא יעלה על הדעת, ולא אמרה מקודם חברת כנסת חטיב יסין, לא יעלה על הדעת שתושב פריפריה שאין לו תחבורה ציבורית יצטרך לשלם מס גודש. אז שאלתי אותה, ואת תצביעי נגד אם זה יעבור במתכונת? אז כמובן שאין תשובה. הם מדברים הרבה, אבל בסופו של דבר כולם מחויבים, והם יצביעו בעד כל הגזרות הקשות וכל האפליה הפוגענית הזו כלפי תושבי הפריפריה. אני חושב שאחרי שהתקציב יעבור, אז דווקא יתחילו הסדקים בקואליציה הזו. אחרי שכביכול ייצבנו את המצב, יש תקציב אחרי שנה וחצי שלא אושר, שלא היה כאן תקציב, יתחילו גורמים בתוך הקואליציה להבין שאם הם לא יעשו מעשה, העתיד הפוליטי שלהם לוט בערפל, ואין להם יותר, אין להם המשך לקריירה. אחת כמו הילד שקד, שאין לה עתיד בימין אם היא לא תפיל את הממשלה על עניין ימני. אחד כמו גנץ, שיש לו סיכוי להיות ראש ממשלה באופן נדיר, עם 8 מנדטים בכנסת הזאת. לא רציתם אותו כשהוא היה שותף שלכם, עכשיו אתם רוצים אותו כדי שהוא יחזיר אתכם לשלטון? כל דבר... תיתנו לו לתפקד כראש ממשלה? קודם כל, זה יפה לומר את זה, אבל אל תשכח שמי שיפיל את הממשלה הקודמת, זה דווקא חברי מפלגתו של גנץ ולא אנחנו. רם שפע ומיקי חיימוביץ' שעלו מהחניון. כי לא נתתם להם להיות את הסיכוי הזה לקבל רוטציה. למה? לא נתתם את הסיכוי להעביר תקציב. התקציב עבר? התקציב היה עובר? אבל על זה הייתה הצבעה. התקציב לא היה עובר. ההצבעה הייתה להעביר את התקציב. לא, ההצבעה הייתה לדחות שוב את התקציב. לדחות בעוד שבוע וחצי שבועיים ולאשר את התקציב. אחרי שהוא נדחה בחודשיים שצביקה האוזר דאג לכך. לא באמת נתתם את הסיכוי להעביר תקציב. בוא, יש חבר הכנסת קרעי. אני לא זקן כל כך ואני זוכר היטב את הדברים. זה שדחינו בחודשיים זה כי הם התעקשו לו להעביר תקציב חד שנתי. וזה שהתקציב בסוף לא עבר, העובדות הן שחברי מפלגתו של גנץ הם אלו שהפילו, וראינו את ניסנקורן ששנייה אחר כך תקע לו סכין והלך הקים מפלגה אחרת. אז לשיטתך, עם אותם אנשים אתם מוכנים לשבת שוב פעם שיהיו מפלגה ש... אותם אנשים כבר לא נמצאים, אגב, רם שפע כבר לא עם גנץ, ומיקי חיימוביץ' לא נמצאת כאן. כן, אבל המפלגה, ומיכל רוח המפלגה. תראה, אני בעיניי זה כמובן לא ממשלת חלומות, ואפילו לא ממשלה טובה. אני אקרא לממשלה שהיא הרע במיעוטו לעומת הממשלה הפוסט-ציונית, הממשלה שבתוכה יש תומכי טרור, שהיא אנטי-חברתית, שמחרימה חצי מהעם, ממשלה מופקרת שקיבלה מדינה מחוסנת, ירוקה, והביאה אותנו למצב של עשרות מתים מדי יום. עדיף ממשלה כשגנץ מוביל אותה ואנחנו יושבים על יתר הנווטים, על יתר אמצעי הניווט בממשלה, שנתניהו יושב ומוביל יחד איתו את כל העניינים, זה בוודאי עדיף לעשות. ראש הפגש לך נתניהו מוכן לדבר כזה? בוודאי. היום אחרי שהוא נמצא כראש אופוזיציה ולא ממקום משרד ראש הממשלה נתניהו והליכוד ובכלל האופוזיציה, הדבר היחיד שמעניין אותם והוכחנו את זה בחודשים האחרונים, זה טובתה של מדינת ישראל. ולהשאיר את הממשלה הזו מתפקדת, זה לא לטובתה של מדינת ישראל. כי טובתה של מדינת ישראל, ולא סתם שאלתי על שיתופי פעולה, על חוקים חשובים, כשראינו שהיו כאן חוקים חשובים לכל אזרחי ישראל, הצבעתם נגד, כמו הפורנזי של לנשים, אותה הצבעה שהצבעתם נגד. זאת הייתה הצבעה. הצעת חשובה, בקריאה טרומית אמנם, אבל הייתה הצבעה חשובה. יש הבדל בין הצבעה שהיא בכל מקרה עוברת, ואנחנו מביעים מחאה כאופוזיציה שלא משתפים פעולה, לבין באמת להפיל משהו. אבל תסכים איתי שזה נושאים חשובים שצריך לעסוק בהם יחד, והם גורפים קואליציה ואופוזיציה. ולכן אני רוצה לשאול אותך לגבי הנאום של ראש הממשלה באום. כי כשראש הממשלה הולך לאום,
המדינה אולי צריכה להתייצב מאחוריו, כמי שהולך לדבר לאומות האחרות. אתה שמת לב מה היה השיח אחרי הנאום של בנט באום? כל השיח היה עד כמה על, על ההכפשות והטלת הרפש בינו לבין בכירי משרד הבריאות. זה ככה אתה מנצל את הבימה הבינלאומית שיש לך כדי להטיל רפש בבחירי משרד הבריאות? הרי הוא לא אמר שם כלום ושום דבר, לא היה אחד שיצא מהנאום מבין אלה שהקשיבו, כן, אולם ריק הגיע לכבודו, אבל מבין אלו שהקשיבו לא הבינו בכלל מה הוא רוצה מהם. מה הוא מדבר עכשיו על הקמת ממשלה, נגיף, הנגיף הפוליטי שבעצם הוא זה שעשה את המעשה הפוליטי החמור ביותר והאנטי דמוקרטי כשהוא הקים ממשלה בגניבת מנדטים למרות כל ההתחלות חייבויות שלו, הנושא של הטלת הכפשות בבחירי משרד הבריאות וההתחמקויות שלו מהסכם הגרעין האיראני שגם הוא יודע שהוא מסוכן למדינת ישראל, וההתחמקות, התבוסתנות מול האולטימטום שהטיח בו כמה ימים לפני כן באותו אום האנטישמי, הטרוריסט, אבו מאזן, כאשר בראש ממשלת ישראל, אני מצפה ממנו להיות גאה, לומר שהוא דוחה בשעת נפש את האולטימטום, לומר את הזכות שלנו. כשמגיע ראש ממשלה לבימה כזאת, לדבר אל האומות, לא ראוי שבמדינת ישראל, במדינה שלו, יתאחדו? אם הוא לא היה עושה בושות למדינה שלו, למדינת ישראל, אם הוא לא היה מחרים חצי מהעם, אם הוא לא היה מקים ממשלה בגניבת מנדטים ובהונאה של הבוחרים שלו, אז כן, אבל כאשר יש ראש ממשלה שהוא לא לגיטימי, וכשהוא הולך ועושה בושות, אז אין שום סיבה. אפילו העיתונאים השופרות שלו, שהם בדרך כלל אמרו, שתקו. הטוב ביותר שיכלו לומר על הנאום שלו זה לשתוק. וזה מסמל לך את הכל. חבר הכנסת שלמה קרעי, נסיים בדברים האלו, כנראה ש... יהיה לנו מושב סוער במיוחד, ימשיך להיות סוער. לא רק כנס חורף, לא רק חורף בחוץ סוער, אלא גם כאן, בפנים. שיהיה חורף בריא לכולנו. תודה רבה. תודה נדב.